שלום תלמידי זובר, אנחנו בשאלה מספר 6 בפרק אמיתי מספר 1 במועד אפריל 24. אז יש לנו איזשהו אוסף בולים שיש לשמואל, והוא רוצה לחלק את האוסף הזה בין הנכדים שלו או הבנים שלו. אמרנו בהתחלה שהוא רצה לחלק את הבולים שבאוסף שווה בשווה בין שני נכדיו, כלומר זה מתחלק ב2. לאחר מכן הוא שינה את דעתו ורצה לחלק את הבולים שווה בשווה בין חמשת נכדיו, כלומר הוא רצה לחלק את זה ב5, ובסוף הוא החליט לחלק את זה בין כולם, כלומר ב2 ועוד 5, שזה 7. הוא אומר לנו שכל אחת מהחלוקות הנ"ל אפשרית לביצוע ללא שארית, ושואלים אותי מהו מספר הבולים הקטן ביותר האפשרי באוסף של שמואל. אז כשאני מקבל שאלה כזאת, אני קודם כל רוצה לחשוב מה המספר הקטן ביותר שמתחלק בשלושתם. עכשיו, אם מדובר במספרים שהם פריקים, שהם יכולים להתפרק ממספרים אחרים, אני פשוט אקח את הגורמים הראשונים שלהם, מכפיל את כולם. אבל פה קיבלתי 2, 5, 7, כולם ראשונים, אז אני פשוט יכול להכפיל אותם ולסיים. אז 7 כפול 5 כפול 2, יצא לי 35 כפול 2, שזה 70. וזו התשובה הנכונה.